הייתי את הכל עושה אחרת, משנה את הכללים שגם הילדים יוכלו לראות בלילה איזה סרט. פינת חי לילדים, אין להם מה לעשות בחי. אי אפשר לעשות פינת חי ליד ילדים, ליד בתים. לא ליד בתים, במעלה אדומים, ביישוב. אז אדומים, ראש העיר, אדומים, ראש העיר. אולי תן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת, רק ליום אחד נחליף בכיסאות. כל הסמטאות, מלמעלה עד למטה, כולל זה, היה אספלט. ואנחנו ריצפנו את זה. זה עשינו את זה בערך לפני 20 שנים. לא, חבל שהריצוף הוא לא במישור אחד, כי כל פעם אישית צריכה לצאת מהבית. צריך להגיד בשיפוע אחד. וכאן יש זבובים ויתושים. נוצר איזה מין בור כזה של מים. אם הייתי ראש העיר, אם נשקה ואם מזכיר, כל פינה בעיר הייתה אז מגושרת. מגרשים של קוביות, בלי אשן מכוניות, קנטריגן מלא ברכות ודשא. תתחיל עם מה שרציתי לענות. אני גר בחורון, חדים 21, לפני מספר שנים, שינו את כל המערכת הצמרת של אזור הרחלים למעלה. מאז אנחנו בקיץ בעיקר, פותחים מים קרים אצל המים חמים. אז אדוני, ראש העיר, אדוני, ראש העיר, אולי תיתן לי לשנות, אני אוהב את העיר הזאת, רק ליום אחד נחליף בכיסאות.